במה להתחיל? אולי אם היו היה פעם. כמה פעמים שמעתם סיפור שמתחיל עם זה. בואו נעשה משהו אחר. יש לי, תשמעו, ככה צריך לפתוח סרט. זה לא נראה לי, נשמע מוכר, נכון שגם לכם? לא את הספר. כמה פעמים ראיתם ספר נפתח בסרט? תסגרו את הספר, אנחנו לא עושים את זה. זה מה שנעשה. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומגע מקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side. יום הולדת שמח! מה יש לכם? זה החתונה שלו. מזל טוב לארז ולחופית היקרים, שבהחלטת בזק מתחתנים. ביום בהיר הגיע שליח, ומפה לשם השידוך הצליח. במהירות על האופנוע ארז הגיע. ועם הצעת נישואים את חופית הפתיע. סטודנטית שהפכו לרואי חשבון ברשת עסקים, פשוט זוג תל אביב מגניבים. קחת חבר'ה, אתם זוג זהב. אנחנו מאחלים לכם אושר רב. ובכל יום אהבה רק ניצר. שתהיו הזוג הכי מאושר. שתקימו לכם בית בישראל. שבו תמיד יישמע כל צחוק מתגלגל. מתרגשים לשמוח איתכם ביום נפלא זה. אוהבים המשפחה והחברים. מזל טוב! כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו.